על מלכת הוויתורים. מי זאת? לא, לא, חס וחלילה, חס וחלילה, מלכת הוויתורים. רחל? רחל, בוודאי. רחל, למה היא נקראת מלכת הוויתורים? התבלבלה, יוסף. קודם כל, היה לה את הקוד. על יעקב התבלבלה. שהיא סיכמה עם יעקב על קוד, כי ידעו שלבן הולך לרמות, והיא כבר הייתה בסמלת קלה. היא ויתרה על בעלה. נכון, היה להם סימן, היה להם קוד, והיא כבר הייתה מוכנה עם הסמלת קלה, ובכניסה לחופה היא לא רצה שאחותה תתבייש, כי וברגע האחרון, לבן החליף, החליט, לא, לאה, את הלכי. ומה לעשות, לאה עכשיו באמצע החופה, יגידו, לא, זה לא את, והיא תיקלם, תלך הביתה, רחל אמרה לה, לא, תקריא את הסימן, והנה בבוקר, והנה לאה, הוא בנס, לבן החליט שאחרי זה גם אפשר להתחתן עם רחל, זה לא היה מובטח מראש, יכול להיות שהיא הייתה מאבדת את הצ'אנס שלה. כן, היא לא הייתה. היא לא הייתה יודעת, היא לא יכלה לדעת שאבא שלה יסכים אחרי זה, שאבא שלה יסכים לנישואים, האלה גם... זה סיכון גדול מאוד. אמת. ולאחר הסיכון הזה, זה הסיכון הראשוני שאנחנו רוצים, דיברנו עליו, אנחנו רואים באמת שביעקב קבר את רחל על אם הדרך, בית לחם. וזה גם כן 30 קילומטר מחברון, זה הכל. היה יכול להוליך אותה לחברון, אבל קבר אותה דווקא באמצע הדרך. ואנחנו רוצים לדעת, הוויתור, יש שני סוגים של ויתורים. בואו ננסה קצת להכניס חידוש, הרי את הסיפור אתם מכירות. אז יש ויתור שזה ויתור בלית ברירה. מתוך אונס. אני לא רציתי לוותר, אבל הורידו לי את היד בהורדת ידיים. מה אני יכול לעשות? הוא יותר חזק, מה אני יכול לעשות? יש לו יותר כסף, יש לו יותר כוח. אני לא רציתי, הפסדתי במשפט, לא היה לי עורך דין טוב, אכלתי אותה. זה נקרא ויתור מתוך אונס. מתוך קורבנות, כן. אבל יש ויתור, שזה ויתור מתוך עוצמה. לא, אני הייתי יכול לנצח. מי בעיה, יותר כסף, יותר זה, הייתי מביא, מסדר אותו ככה, הייתי יכול לנצח, הייתי יכול להוכיח אותו שהוא טועה, הייתי יכול ככה וככה וככה וככה. כן, מכל מיני שיקולים, מתוך העצמה האישית, אני החלטתי לוותר, לא מתוך חולשה, מתוך עוצמה. עכשיו, תכף אנחנו נראה מה היה, איך היו הוויתורים של רחל. אבל לפני זה, אנחנו צריכים לגשת לנקודה שיוסף היה לו קשה. יוסף היה בבור, היה במצרים, היה משנה למלך, הגיע לגדולות, אבל כל החיים הלך איתו איזה צלקת. מה הצלקת שהלך איתו? דרך אגב, רש"י אומר את זה. שיעקב אומר, ידעתי שיש בלבך עליי. אני יודע שעם כל האהבה שלך אליי, עם כל השמחה, עם כל האחדות של המשפחה, יש לך פצע. יש לך צלקת. רש"י אומר, ידעתי שיש בלבך עליי. למה? שאני עכשיו מטריח אותך, אני אומר לך, אל נא תקברני במצרים. ואתה בעצמך. ואני הייתי יכול לקבור את אמא שלך, ככה אתה חושב. כן. הייתי יכול לקבור את אמא שלך בחברון. דע לך שלא עשיתי את זה, על פי הדיבור, על פי הרצון שלה, על פי הוויתור שלה מתוך עוצמה. ואם תשאל אותה היום, את אמא, איפה את רוצה להיקבר? היא תגיד לך שהיא רוצה להיקבר בבית לחם. ועשיתי את זה על פי הדיבור, על פי רוח הקודש, על פי רצונה של רחל. למה? כשיבוא נבוזרדן, השליח של מלך בבל, ויגלה אותם אחרי חורבן בית ראשון, אז הבנים שלה ילכו דרך בית לחם. וכשהם יעברו דרך רחל, הם יפקו. ורחל תבכה יחד איתם, בכי תמרורים זה נקרא. ואז הקדוש ברוך הוא יגיד, כולם בוכים? מצוין. מיניק הולך בבכי וזה, ושבו בנים לגבולם. בזכות הבכיות שרחל עוררה והרחמים, מה שהיא עוררה, היא זוכה שהבנים שלה ישובו מן הגלות. לכן תדע לך יוסף, זה לא שאני ידעתי שיש בלבך עליי, וככה על פי הסיפור הזה, לכן הרבי מסביר למה הוא מביא לו את כל המגילה הזאת, כי זו מגילה מאוד ארוכה להביא. מכיוון, בתור רש"י, בתור פירוש של רש"י, שהוא בדרך כלל פירוש קצר, זה מגילה שהיא מדרש מאוד ארוך. יש תירוצים יותר קטרנים, לדוגמה שהוא היה טרוד בדרך, יש מפרשים שאומרים, היה טרוד בדרך עם כל הילדים, איך הוא יוליך אותה עכשיו לחברון? איך? הוא עכשיו עם כל הילדים,
הולך מפדן לזה, הולך בדרך, מתה, הוא בדרך מתה עליי רחל. מה זה, איפה, איך, בפועל, יש פרשים, אומרים, הוא קבר אותה כי לא הייתה ברירה, היה רוצה לקבור אותה בחברון, לא יכל בגלל שהיה, היה המגבלות של הזה. אבל הרבי מסביר שזה תירוץ שלא מסיר את העוגמת נפש, את הצלקת הזאת, את הפצע הפתוח.